כבר 9 בלילה עוד מעט, אנחנו פה עושים חיים, תראו איזה נוף, תראו איזה יופי, יש לנו גם פה חתיכות, יש לנו פה חתיכים, יש לנו פה פרוז'קטור, יש לנו קפה, יש לנו ים, תראו איזה נוף, וואו, וואו, וואו. מה קורה? כיף לך? מה זה פה בית אבות? כבר נמאס לך? גברת, יש בית אבות, זה לא בית תמחוי. וואו, אחלה, תראו את הים, וואו. תראו את הים. וואו, תראו את הים. איזה מים, וואי, איזה כיף! וואי! לא יומן, תראו את הים בחושך, בלילה. וואו, איזה כיף! וואליה! אך, יום טוב, לילה טוב.